נראה שכל ממד בחיינו מתועד ומנותח. זוגיות, מיניות, יחסי הורים וילדים. הכל מלבד אזור העבודה שבו הביקורת נעלמת, שכן מסוכן לצאת כנגד מה שמבנה את הפרנסה שלנו. כתוצאה מכך, חלק מהשאלות הקשות ביותר נשארות מחוץ לשיח ציבורי. עבדתי באתר אינטרנט במשך 3 שנים. כולם מדברים על זה שהאינטרנט הוא בכל מקום, אבל אף אחד לא מדבר על זה שהאינטרנט הוא לא רק עניין גיאוגרפי או אנטי-גיאוגרפי, אלא עניין של זמן או אנטי-זמן. העבודה לעולם לא נגמרת בעולם הקבינטי, וכל שעה היא טובה לעבודה. הרי מה יהיה על הגולשים בהוואי שבבוקר מתעוררים, בדיוק שיום העבודה הרשמי שלי נגמר, וגם הם רוצים להיות מותקנים. אז במשך 3 שנים העבודה לא נגמרה. כדי להתנתק, התחלתי לעשות דברים מוזרים. לראות כדורגל, להתמכר לסדרות מטופשות בטלוויזיה ולעשן חשיש. כי אי אפשר להתנתק שהעבודה היא בכל מקום ובכל זמן, אבל את מחיר התאבון הבלתי פוסק של העבודה אנחנו משלמים בתאי מוח, בשעות שינה, בבריאות, ביחסים, ביחסי המין. מה שאנחנו בעצם עשינו בעבודה הזאת זה לנסות לתעד ולהתחיל להציף את השיח על יחסי העבודה. יחסי ניצול בעבודה, התחושות הפיזיות בעבודה, התחושות הנפשיות בעבודה. מה שאנשים חווים בתוך עבודה. אבל את בטח זוכרת איך זה לעבוד. זה בעצם זירת עבודה. אנחנו מציעים פה עבודה בשכר מינימום. אתם חותמים על חוזה. עבודה בשכר מינימום, בהקלדת עדויות על יחסי ניצול בעבודה. מה שאנחנו מציעים לכם פה זה בעצם עבודה. אנחנו מבקשים מכם לבוא לחתום איתנו על חוזה, עבודה. צריך לעשות זה להקליד עדויות שניתנו לנו בכתב יד, על עבודה, על יחסי כוחות בעבודה, על זה, שבו אנחנו מבטיחים לכם שכר מינימום לחלקי השעה שאתם עובדים בה פה, ואחרי זה כותבים עדות משלכם, כדי שתהיה עבודה גם לאנשים שבאים אחר כך. עבדתי 3 שנים ב-20 שקל לשעה. שכרי מעולם לא עודכן לעליית מחירים, לשינוי בשכר הדירה שלי. כל ניסיונות ההתאגדות שלנו כעובדים לא הצליחו בגלל פחד מאיום בפיטורים מהעבודה. אנשים שרצו לעזוב מעולם לא שילמו להם דמי פיטורים, ולכן הרבה אנשים נשארו מתוסכלים במקום העבודה, ללא אפשרות להתקדם. במידה והם היו מתפתחים, הם לא היו מקבלים פיצויי פיטורין, כך שהיו אנשים שעבדו שם שנים כקלדנים או תומכי אינטרנט ולא קיבלו פיצויים. אנחנו לא שואלים איך יחסים שלנו מושפעים מהעבודה, על אילו חירויות אנחנו מוותרים בכניסה לאזור העבודה ובעבור מה? מהו ממד ההסכמה שלנו בעבודה? מה ההתנסות הפיזית והפסיכולוגית שלנו בעבודה ועוד ועוד? עבודת גילוי באה לשנות את זה. שלום, שמי יובל קספי ורציתי לספר על תנאי ההעסקה המזעזעים שבהם אני מועסק. ניצלתי במשך שעות ארוכות גם בדברים שהם לא קשורים להגדרת התפקיד שלי. אני יודע לעשות המון דברים ונוצלתי לעשות את כולם ממש בלי שום פרופורציות של שכר, שעות עבודה וזמינות. כמורה, אין לי כלל זמן להפסקות לאורך כל יום העבודה. לפעמים אני מוצא את עצמי בסוף יום שבעצם לא הספקתי להשתין מהבוקר. אני עובד יותר מ10 שנים בבית ספר לאומנות שנקרא בית הספר לאומנות המדרשה, ובכל זאת כבר יותר מ10 שנים שמפטרים אותי כל שנה ומעסיקים אותי מחדש בשנה הבאה בכדי שאני לא אקבל קביעות. אני נאלץ לחתום אבטלה בחודשים שבהם אני לא עובד, שזה מאוד מאוד משפיל, ואני מוצא את עצמי בתור ללשכת התעסוקה פעם בשבוע, חותם אבטלה כדי לפרנס את שתי הבנות שלי, כאשר בשנה הבאה הולכים להעסיק אותי מחדש באותם תנאים גרועים שאני...